أهلا وسهلا يا رصة. أنا كابتن جهنم. 2, 3, שם. זה לכל אח ואחות שקלו החילות בשבי, זה לעומרי לצור איזבל לאבי עד הלוי, זה לכל אמא שהפקידה את הבן שלה בידי צה"ל, זה על השביעי באוקטובר, אתם לא תדעו בוקר, אתם רק תדעו צה"ל, זה לכל מחבל שנשאר בעיקר ליחיא סנוואר, זה לכל ילדה וכל נער, כן כל ילדה וכל נער, זה לכל מי שיצא לרקוד את הריקוד האחרון שלו, זה לכל מי שיצא משם חי אבל משהו מת ברגשות שלו. ועכשיו צה"ל בא וזה 2, 3 שקר וכולכם על הרצפה וזה 2, 3 שקר. עם הנצח לא מפחד מכלום ואתם משתמשים במגן אנושי, זה למי שנתן את הפקודה כל עוד נשאר עליך אצבע שקר. אני משוגע, אני משוגע, אני משוגע, אני משוגע. מי משוגע? אם צריך נכנס בלי פלוגה, אם צריך נכנס בלי מדים, אחי בלי נשק, אחי בלי קומטה, מחבל גוסים אמא שלך, אמן יפול עליך טיל פצמר, חכה תראה אחרי שצהל בא סנוואר עשה